צרפת? יש לך חבר? לא משנה, אז ממילא לא קיר. קשה בעיר הזאת, אה? קשה בעיר הזאת. כל כך הרבה אכזבות. אבל אני? הנדימן. איתי אותי בידיים טובות, אני אומר לך. רק תני לי צ'אנס, רק תגידי לי כן. מה שלא טוב לך? אני מתקן. מסתכלת, באמת, אצבעות כאלה לא דקות מדי, לא אבות, נראות כמו ידיים שיודעות לעבוד. וואלה, צודק, ידיים שוות. אבל יש ניסיון עם הבטחות כוזבות. גברים כאלה בעסקי הלבבות, רבבות יש מהם, והם יודעים יפה מאוד להסתוות. נמרים שניזונים מתקוות של אנטילופות עצובות בסוואנה של תל אביב. ועין מנוסה מן העין המנוסה של הטורפים, ועדיין לא נוסה תרכיב שיגלה מי ימלא, מי יחזיב. וזה לא פשוט. העיניים ירוקות, הידיים חזקות, הלשונות מתקתקות. ארון מאיקאה. עובדים לאט, מדייקים, שחס וחלילה לא ייפלו פה חלקים. ואני אומר לך, רק את קובעת החוקים. תרצי, מרכיב, לא תרצי, מפרקים. מקסים. ארון מאיקאה, אה? אז תעשה לי טובה, תרחק. נראה אותך מרכיב בחזרה כשאתפרק. לכל אחד מגיעה הזדמנות, לא? אולי האומנות שלו היא באמת לקלף את שכבות הטיח שערמה בי הספקנות, לצבוע מחדש את כל הרקנות והציניות שהשחירה כמו פיח בעיר הזאת, בצבעים יפים שלא מתקלפים, שלא נשטפים במים. ונדימן, יש לו ידיים. מה, אם אני לא אתן אמון באף אחד, בסוף כל החיים אני אצטרך להחליף נורה לבד? יש לו יד. This is the hand, the hand that can. This is the hand, the hand that can. לא, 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 למה לא? למה לא איזה שפחטל קצת? מילוי סדקים קטנים, תיקונים לפגעים של שנים שחרצו ביסופות וחמסינים וזיהום אוויר ממפגשים מאושנים עם אומנים שהיו העונשים הנכונים לנשים כמוני. בלילות שהסתיימו בבקרים ללא פנים על סדינים לבנים שהבדידות רקמה בהם עננים עננים של בכי שפוף. למה לא איזה הדבקה קטנה, פוסטימה, שם שיוף, למה לא? זה עושה נעים בגוף וגם בפנים. אז אני נותנת שיגרד, שיש פחתל. אך איזה כיף זה שיש סוף סוף מי שמטפל. אני מוסרת את המושכות, משחררת את סוסות החרדה ודוהרת הנגעת ידיים מנוסות של ההנדימן שלי. אבל אז יום אחד אני מתעוררת
לרעש מנוע ובורג מסתובב. מה זה? אל תתקרב. שיפוצים זה אחלה, אבל לא... לא עם... אבל הוא לא מקשיב. לא עוזב. ואז כשבלב הוא קודח חורים, כאילו הייתי קיר מתפורר, חושב שאפשר להדביק את השברים וששום סימן יותר לא יישאר. מצטער, אני אסדר. עזוב, אל תיגע. לא כל דבר אפשר להדביק עם דבק מגע. This is the hand, the hand that takes. This is the hand that takes. This is the hand that takes, the hand that takes, the hand that takes. The hand that takes, the hand.